איזה אלבומים מדריפים? כשהאלבום יוצא אני שם על זה מיוט והולך לעשות אני, לא רואה דפק לעולם. אתה הולך לעשות את הגיף של הגובלין? כן. גובלט. יש לו רינגה את הכל? אה, זה האבולושן הזה? כן. רגע, עומרי, משהו שעולה קרדינג? משהו שעולה שלך, רגע. דאגי. עומר, זה די קרדינג? כן, וזה נססר. זה הכרחי. זה אוגריידר, הוא אוגריידר. זה לא, אול פטרי רזי קודם. אה? פטריק עלול להיות אוגריידר. לא יותר מעצוב שאני חיפשתי דיק ריידינג בהם וקיבלתי רק פורנו? זה היה הכרחי. וואי, מניק רצח. וואט דה פאק, מה בור מצא שם? אבל שיר טוב, מניק.